טובים, מאזינים יקרים, צופים יקרים, אנחנו נמצאים בשיעור מספר 6 בשער עיגולים, אנחנו כבר נמצאים בהקדמה ג'. כותב הרב, וראיתי להרחיב יותר בדרוש הזה של הגלגול והיבום והעיבור. והנה בחינת העיבור היא בחיים כנזכר לאל, רצוני לומר כי לפעמים יזדמן ליד האדם איזה מצווה ויעשה נא כתקנה, ואז יזדמן לו נפש אחד מן איזה צדיק קדמון שעשה אותה המצווה עצמה כתקנה, וכיוון שידמו יחד בעניין מצווה זאת, יתעבר בו נפש הצדיק ההוא. הרב בעצם עכשיו פה מנסה להבהיר לנו את השלושה עניינים החשובים האלה של גלגול, עיבום ועיבור. כמו שאמרנו כמה פעמים, גלגול זה אדם צריך להיוולד מחדש, בגוף חדש, ובעצם הוא מתחיל את החיים שלו מההתחלה. איבום זה כמו שאמרנו, ישנו מצב שבו אח נפטר שאין לו ילדים, האח החי לוקח את אשתו ומייבם אותה, התינוק שנולד הוא למעשה אותו האח הנפטר שחוזר לפה לסיבוב שני פה בעולם הזה. למעשה כל יש אפשרות להביא את כל הנרן שלו, נפש, רוח ונשמה, בפעם אחת לפה לעולם הזה. ואילו עיבור זה באמצע החיים, כאשר אדם זוכה שנשמה של צדיק מתעברת בו בחיי חיותו. הרב מסביר לנו מתי יש מצב כזה שאותו נשמה תתרצה לבוא ב עיבור באדם חי פה בעולם הזה. אומר, אם אדם למשל היה עושה מצווה והיה מאוד מאוד אוהב לעשות את המצווה הזו, אז יוצא שכאשר מישהו פה חי עושה את המצווה הזו כתקנה כמו שצריך, אותו צדיק שיש לו קשר רוחני גדול אל המצווה הזו, הוא בא ומתעבר כדי לזכות עוד פעם בשמחה ובהנאה מאותו המצווה. זה דבר אחד. דבר שני, מקום אחר, הרב כתב, שאם לאדם חסר איזשהו מצווה, זאת אומרת, צדיק חסר לו איזה מצווה, ויש פה מישהו בעולם הזה שעושה איזה מצווה נדירה, יש עוד פעם אינטרס לאותו נשמת הצדיק להתעבר בו. כמובן שהאדם הזה שמתעברת בו נשמה של צדיק, הוא מרוויח מזה הרבה, כיוון שפתאום הנשמה הזו היא דוחפת אותו לעניינים של קדושה, לעניינים של רוחניות, יש בזה רווח גדול. ממשיך הרב ואומר, ולא עוד, אלא שגם אפשר שבהיות גם הצדיק הוא נמצא עמו בזמנו בחייו. פלא גדול, זה למעשה דבר מאוד מעניין. אפילו אם יש מצב שיש פה צדיק שחי פה בעולם הזה, יש אפשרות שניצוץ מהנשמה שלו תתעבר באדם מסוים, בדרך כלל שזה אדם שהוא כנראה קשור אליו רוחנית, והעניין הוא שאם הצדיק הזה יש לו משיכה לאיזה מצווה מסוימת, ואחד התלמידים שלו, מישהו הקרוב אליו, עושה את המצווה הזו בצורה טובה, ניצוץ מנשמת הצדיק תיכנס בו, שאפילו שהצדיק הזה עדיין מחיי חיותו, ויעזור לאותו האיש בעשיית המצווה. אומר הרב, כי כאשר האיש הזה יעשה איזו מצווה או מצוות המתייחסות אל הצדיק ההוא שימו בחיים, והוא אומר, אפילו שהוא לא מאותו שורש שלו, כי גם הוא עשאם כמוהו כתקנם, אז יתעבר בו ניצוץ נפש הצדיק ההוא עם היות שניהם ביחד בחיים. וזה סוד פסוק, ותדבק נפש דוד ביונתן. האמת היא שאין פסוק כזה, אלא מה שכתוב, בנפש יונתן נקשרה בנפש דוד ויואבהו כנפשו, פסוק דומה לזה, אבל בעצם הרב מנסה להראות, הנה איך יכול להיות שאפילו שיונתן ודוד חיו ביחד באותו דור, התעברה נפש דוד ביונתן, דהיינו חלק מניצוץ של דוד המלך נכנס בו ביונתן. וידוע שעל פי הסוד דוד ויונתן היו צריכים להיות משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. איך אתה מתייחס ליונתן כמשיח בן יוסף? הרי יונתן הוא בנו של שאול, שהוא בכלל משבט בנימין, אלא ידוע שבנימין ויוסף זה בעצם שניהם אותו בחינה, בחינת היסוד. וכיוון ששאול היה שאול, כשמו כן הוא שאול למלוכה, הוא היה הושאל עד שבאמת יבוא דוד המלך ויקח את המלוכה, וכיוון שהוא הושאל למלוכה והיה צדיק,
הבן שלו היה לו את האפשרות להיות משיח בן יוסף, ובאמת הכל היה צריך לפעול כמו שצריך, אבל קנאתו הגדולה של שאול ומה שרדף אחרי דוד המלך בעצם פגם בכל הדבר הזה. בסופו של דבר גם שאול וגם יונתן מתו בקרב עם הפלישתים, ובעצם העולם היה צריך להמתין להזדמנות הבאה שבו יהיה משיח בן דוד, משיח בן יוסף בעולם. זה היה, וזה קרה עוד פעם, זה קרה כאשר ירובעם ושלמה המלך היו יחד בעולם. שלמה המלך בנו של דוד יכל להיות משיח בן דוד, וירובעם בן נבט משבט אפרים יכל להיות משיח בן יוסף. ירובעם בן נבט היה חכם גדול שכל חכמי הדור היו לעומתו כעזבי השדה, אבל הייתה בו גם גאווה גדולה מאוד. וכשאמר לו הקדוש ברוך הוא, אני ואתה ודוד נהלך ביחד בגן עדן, שאל את הקדוש ברוך הוא מי בראש, ובכך בעצם הפסיד למעשה גם כן את האפשרות להיות משיח בן יוסף, וזה הוא עבר לאביה בנו, ומשם בעצם לצאצאי ירובעם, שאחד מהם צריך בסופו של דבר לקום ולהיות בחינה של משיח בן יוסף. אמר הכותב, שזה רבי חיים איתן, נראה כי במצווה אחת כתיקונה יספיק להמשיך התחלת העיבור ולא יצטרך להשתלם בכל המצוות. דהיינו, כי אפילו אם אינו דומה לצדיק בכל העניינים שלו, זה לא שהאדם עכשיו שנמצא פה בעולם בחייו של הצדיק צריך להיות ממש דומה לו בכל דבר, אלא רק אם יש איזו מצווה אחת שהוא דומה לצדיק בעניין הזה, עם כל זה, כיוון שנדמו ביחד בקיום מצווה אחת, יתחיל לקבל את החלק של הנפש של אותו הצדיק, ויזכה שהוא יהיה בו בעיבור, ומה שידמה יותר את פעולות אותו הצדיק, כך יזכה לקבל עוד ועוד בחינות מאותו נפש הצדיק, שזה ממש ישפיע על כל המהות שלו. הרבה פעמים אתה רואה ש... חסידים או אנשים שמקושרים מאוד לרבנים מסוימים מתחילים לדמות להם מאוד בכל מעשיהם. זה מראה שממש חלקים מנשמת הצדיק מתעברים בהם. ואומנם בחינת הגלגול, אומר הרב, צריך להרחיב מעט בעניינה. לכן נתחיל עניינה באדם הראשון לכשיוונו הדברים בנקר. זאת אומרת, אדם הראשון שהוא היה הנשמה שכללה בתוכה את כל הנשמות שעתידים לצאת בעולם. בהתחלה זה היה צריך להיות רק נשמות היהודים, ואחר כך בעצם כשהוא חטא בעץ הדעת טוב ורע, התערבב קומת נשמתו עם קומת אדם בליעל, ובסופו של דבר זה נהיה בצורה כזו שגם כן גויים וגם המלאקים יוצאים בעצם מקומת אדם הראשון. אומר הרב, דקי כאשר חטא אדם הראשון נפגמו כל הניצוצות של נפשו ורוחו ונשמתו, והעניין הוא במה שנודע, כי כמו שגופו של אדם כלול מכמה ניצוצות, דהיינו שהוא כלול ברמח איברים ושסה גידים, וכן כל איבר גם כן חוזר ונחלק לכמה חלקים רבים, וזה שאמר ויש כמה ניצוצות בראשו, דהיינו שכמה חלקים יש בראש, יש כמה חלקים בעיניים, וכן בכל איבר ואיבר בעצם הוא מורכב מהרבה מאוד נשמות. זאת אומרת ש כל נשמה שיש פה בעולם הזה היא איזשהו פרט מאדם הראשון. אחד בא מהעין של אדם הראשון, אחד בא מהאוזן של אדם הראשון, אחד בא מהכתפיים של אדם הראשון וכן הלאה. אגב, בהמשך של הספר אנחנו נראה שהרי הקדוש מלמד רבי חיים מיטל על נשמות הקדמונים, כל אחד מאיפה הוא בא בקומת אדם הראשון. מה שאנחנו יודעים שבדור שלנו, כיוון שזה הולך ככה, זה הולך ומתברר מלמעלה למטה, ובעצם עד במטו רגלין ברגלין, אומר הארי, בזמן שיגיע זמן הגאולה, הנשמות שיצאו לעולם זה בעצם נשמות של העקב. אנחנו כבר נקראים דור עקביים. זאת אומרת, אנחנו כבר נשמות שיוצאים מהכף רגל של אדם הראשון, נשמות מאוד, מאוד פשוטות, מאוד ירודות יחסית לנשמות הקודמות שהיו. לכן, כמו שאנחנו רואים, הולך ופוחת הדור, לאט לאט אנחנו מגיעים ממקום יותר נמוך. בכל אופן, אנחנו תמיד אומרים שהיות ויש שיטה כזו שנקראת רפלקסולוגיה, שבו אתה מטפל בכף הרגל ובעצם אתה משפיע בזה על כל הגוף כולו, ככה למעשה הדור הזה אומנם הוא דור ירוד, אבל אפשר לטפל בכל קומת ההיסטוריה דווקא על ידי הדור הזה, כי זה דור אחרון לגלות וראשון לגאולה בעזרת השם. ואם כן, אומר, הנפש האיש האדם הראשון הייתה כלולה מרמח איברים ושסה גידים,
בכל אחד מאיתנו הוא מאיפה שהוא מאדם הראשון, וכמו שדרשו במדרש תנחומה ובמדרש רבה על פסוק איפה היית ביוסדי ארץ, מלמד שעד שהיה אדם הראשון מוטל גולם, הראה לו הקדוש ברוך הוא כל צדיק וצדיק שיעמוד מזרו, אחד תלוי בראש שלו, אחד תלוי בשערות שלו, אחד תלוי בצוואר שלו, אחד תלוי בשתי עיניו, אחד תלוי בחותם שלו, אחד בפה שלו, אחד באוזניים, אחד בזרועות וכו'. וכמובן שכדמיון זה נחלק הרוח שבו גם לאיברים חלקים וגם הנשמה שלו נחלקת לחלקים. הפסוק הזה, איפה היית ביוסדי ארץ, זה פסוק שנאמר לאיוב. כאשר איוב התלונן ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה דן אותי לא כאיוב אלא כאויב, התחלפו לך אותיות י' וו' ונהייתי בעיניך כאויב, וכל מה שעשיתי בעצם לא, כל מה שקרה לי לא מגיע לי, לא עשיתי דברים כל כך אמורים כדי שיקרה לי כזה דבר, אומר לו הקדוש ברוך הוא לאיוב בסערה, אומר לו איוב, איפה היית ביוסדי ארץ? אתה יודע איפה שלך מניין, איך אתה בא ודן עכשיו על ה... מה שקרה איתך בלי להבין בכלל מאיפה, מאיזה שורש נשמה אתה. זאת אומרת, תלוי איזה נשמה הוא האדם. אנחנו יודעים שמכתבי הארי, אנחנו נלמד את זה בהמשך של הספר, שאיוב למעשה הוא גיגול של תרח. ודאי שתרח סוחב על עצמו חבילות של עבודה זרה, ובוודאי שאיוב ביותו גלגול של תרח, הוא ראוי לכל העונשים האלה שבאו בעצם מתקן ולתאר את הנשמה היא. כי אברהם אבינו היה מתפלל על תרח כדי שתרח יחזור בתשובה ותרח יתוקן, ולא נח נפשו של אברהם עד שלא יבטיח לו הקדוש ברוך הוא שתרח יהיה לו מקום בגן עדן. איך יהיה לו מקום בגן עדן? הוא צריך לעבור כל מיני גלגולים כדי לתאר ולצרף את נשמתו, ואחד הצירופים של נשמתו היה בגלגול של איוב, ולכן איוב עבר את כל הצרות ואת כל האיסורים האלה. לכן כשאדם מבין את המהלך הזה, בעצם נפתחים הרבה מאוד, הרבה מאוד דלתות, הרבה מאוד כלים להבין הרבה דברים שהם לא מובנים פה בעולם הזה. שאתה רואה למשל תינוקות מתים, אתה רואה אנשים צדיקים שעוברים איסורים כל כך קשים. אתה רואה בכלל העולם הזה הוא מלא מלא איסורים. אתה מנסה לשפוט לפי מה שיש לך מול העיניים, כי אין לדיין אלא מה שעיניו רואות, אבל העיניים שלנו לא רואות, העיניים שלנו עיוורות, העיניים שלנו רואות רק עד הקיר, הן לא רואות יותר מזה, הן לא רואות מי היה הגלגול הקודם, למה האדם עובר את כל מה שהוא עובר, כל זה זה תיקונים ומהלכים שלמים. בסופו של דבר, כאשר הקדוש ברוך הוא יראה לנו את כל דרכי נשמתנו וכל המהלכים שלנו, כולנו נודה לו. נאמר, עודך השם כי ענפת בי, בוודאי ברור שכל מה שעשית איתי זה הכל היה לטובתי והכל היה להשתלמותי והכל היה למעלתי. ולכן כאשר האדם בעצם מבין את הדברים האלה, האדם בעצם מתחיל להבין שכל דבר ודבר שקורה לו בעולם הזה זה בהשגחה פרטית. ובעצם חלק גדול מהמרמורים ומהתוגות והצבויות יכולות להיעלם ממההבנה הגדולה הזו, שאתה מבין שבעצם כל מאורע וכל ניסיון שאתה עומד בפניו הרי הוא לתיקון שלך, זה חלק מהתיקון שלך, וכיוון שאתה נשמה של יהודי ואתה חלק מעם ישראל, אז זה בעצם התיקון של כל העולם כולו, כי העם הזה זה עם שהקדוש ברוך הוא שם אותו בעולם הזה, פה הירוד מכל העולמות, לא בגלל שהוא רצה שהעם הזה יהיה עם של מלאכים, הוא רצה גוי קדוש, אבל התאווה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים, ואנחנו נבחרנו להיות אלה שמסדרים לו את הדירה הזו. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו, אתם עדיי נאום השם. כל התפקיד שלנו זה בעצם להעיד על קיומו של הבורא, ולהכין לו פה דירה בתחתונים, להיות אלה שמסדרים את הדירה, עורכים את השולחן, עורכים את החדרים, מסדרים את החדרים, הכל כדי שהקדוש ברוך הוא ישקוט פה ויהיה מודע וידוע. יכירו וילדו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשתחווה כל לשון. זה התפקיד שלנו, לגרום לכך שכל ברך תשתחווה להשם, וכל לשון בעצם תהלל ותשבח את השם יתברך. בכל אופן, כשאדם הראשון חטא, אז נפגמו רוב הניצוצות של נפשו, רוחו ונשמתו, ונתערבו בין הקליפות. אנחנו נרחיב בזה במקומות אחרים, שנסביר בעצם מה קרה לנשמתו. בגדול, חלק מהנשמה שלו נשאר בגופו, ונפגם כתוצאה מהחטא. חלק מזה נפל
לתוך הקליפות, וחלק מזה פרח בכלל לפני החטא, זה נקרא הזיירה הילאה. בכל אופן, זה מה שכתוב בספר התיקונים על הפסוק, כציפור נודדת מקינה, כמו שהשכינה הקדושה היא גלתה בין הקליפות, וכל לילה ולילה דורדת תתי טרף לביתה וחוק לנערותיה. ככה צדיקי למעשה יגלו איתה. חלק מהגלות הזו, זה בעצם מה שנשמתו של אדם הראשון נפלה לתוך הקליפות. ואזלין מנדדים הבטראה מדוח לדוח, פירוש הולכים אחריה בגלות ממקום למקום, וכפי בחילות הניצוצות בקדושה, כך גלו במקום המכוון להם בתוך הקליפות. כל אחד מאיתנו שהנשמה שלו הייתה בתוך הקליפות, גם המקום המדויק שהייתה בתוך הקליפות, זה חלק שקשור לנשמה שלו. ואז הוא אומר, חלק של הראש, הוא נפל לתוך הראש של הקליפה. חלק של העין נפל לתוך העין של הקליפה. חלק העקב נפל לתוך העקב של הקליפה. דהיינו, הנשמה נמסרת ביד הקליפה באותו מקום נגדי ומכוון כנגדו ממש. וזה סוד עניין גלות הנשמות הנזכרות שם בתיקוני הזוהר. מרחיב הרב ואומר, מנה גם קין והבל בניו חטאו חטא אחר, זולתי חטא אדם אביהם. כי קין חטא שהביא קורבן פשתים. ועוד שרג את אחיו, והבל חטא שהציץ בשכינה כשהביא את החורבן. וגם הם נטבעו ניצוצותיהם בעמקי הקליפות אחר כך. זאת אומרת, יוצא שלא רק אדם הראשון חטא, גם הבל וקין שכבר באו שניהם מזוהמת הנחש, הוסיפו חטא על פשע. אז קין חטא שהביא קורבן פשתים ירוד, ועוד יותר מזה שהרג את האח שלו. והבל חטא שהציץ בשכינה, על זה עשינו שיעור שלם להבין את החטא של הבל שהסתכל במקום שלא היה צריך להסתכל, כמו שכתוב ואישה השם אל הבל ואל מנחתו, ואישה אומר האריה הקדוש אל תקרא ואישה אלא וואי שע אוי ואבוי לשע נאורים, שזה מקום גבוה באריך שהבל הסתכל כאשר לא היה ראוי עדיין להסתכל, היה צריך להשתלם יותר במדרגות הרוחניות כדי להיות מסוגל להסתכל, וכל מי שמסתכל בדרגה שהיא מעל כוחו, מעל יכולתו, הוא מתרסק ונשבר, ולכן בעצם נגזר עליו שיהרוג אותו קין אחיו. וכן, לא רק אדם הראשון חטא, אלא גם הבל וקין שהיו בניו, ובעצם כל אחד מהם לקח חצי מנשמתו, גם הם נטבעו ניצוצותיהם בעמקי הקליפות אחר כך. ואומנם בכל דור ודור יוצאות קצת ניצוצות האם מהקליפות ובאים בגלגול בעולם הזה, הכל כפי בחינת מחצב הנשמות של הדור ההוא, או מניצוצי הראש או מניצוצי העין וכיוצא ונתקנים בעולם הזה. כל זה בעצם זה מהלך שבעצם הולך ונתקן בחיי חיותנו, כאשר אנחנו עושים ומתקנים כל מיני עניינים, אנחנו בעצם מתקנים את אותם בחינות של אדם הראשון שצריכים לחזור אל שורשם. אומר האריזה במקום אחר בעץ חיים, הוא אומר שיציאת הניצוצים תלויים כפי זכויות והמעשים הטובים של האב והאם, שאם עשו מצווה התלויה בעין ממשיכים באורי הנפש התלויה בעין וכן חיוצא בזה. זה דבר מדהים. זאת אומרת, חוץ ממה שאדם יש לו גוף ויש לו נשמה, שהנשמה היא בעצם, הוא זוכה אליה בגלל שלוש פרמטרים. הפרמטר הראשון שאדם זוכה לנשמה, זה בגלל שהוא עוסק בפנימיות התורה. ככל שהוא עוסק יותר בפנימיות התורה, ככה הוא זוכה למשוך נשמה יותר גדולה לבן שלו. הדבר השני, דיידה אורחוי דקודשה בריחו. מי שיודע את דרכיו של הקדוש ברוך הוא, דיינו, מתי הייחוד הטוב ומתי הייחוד הלא טוב, ככה הוא יכול למשוך בעצם נשמה לבן שלו בהתאם לזמן המיוחד שבו הוא התייחד. כמובן, ערב שבת אחרי חצות זה הכי טוב, ערב שבת לפני חצות זה אחרי זה, לילה של יום חול זה אחר כך, ויום של יום חול זה הגרוע ביותר. לפי זה מושכים את הטיב של הנשמה. והדבר השלישי זה דמקדש גרמיו, שהם מקדשים את עצמם, הבעל והאישה מקדשים את עצמם במשך החשק. כמובן שבין הנידה זה דבר קשה מאוד, או חיוצא בזה, שזה מראה על חוסר של קדושה וכו' וכו'. לא כאן המקום להאריך, אבל בכל אופן יש עוד משהו שהוא חוץ מהנשמה והגוף, וזה נקרא צלם. הצלם הזה
זה למעשה נמשך בעיקר מהמחשבות של האבא והאימא. וזה בעצם מה שהרב פה מדבר, שיש פה איזה מהלך שאדם מושך לבוש לבן שלו. הלבוש לבן שלו זה בעצם אחראי על המידות שיהיה לאותו הילד. זאת אומרת, שימו לב, הצלם הזה הוא משהו ממוצע בין הגוף לנשמה. הנשמה היא בנויה מנפש, רוח ונשמה. זאת אומרת, הצלם הוא משהו שאפילו יותר נמוך מהנפש. זה משהו שהוא בין הנפש לבין הגוף. זה משהו שיותר קשור למידות של הבן אדם. זה משהו שיותר קשור לסוג יצרים והתאוות שהאדם נולד איתו. ואתה רואה באמת, יש ילד נולד ישר תאוותן, רוצה לאכול הרבה. אחד אחר, אתה רואה אותו קמצן. אתה רואה, ילד כבר ניכר באופי שלו, כבר מגיל מאוד מאוד מוקדם. זה משהו, לא שהוא קנה אותו פה בחיי חיותו, אלא בעיקר זה משהו שהוא נולד איתו. ומה זה תלוי? הרב אומר, כפי זכויות המעשים הטובים של האב והאם, שאם עשו מצווה התלויה בעין, ממשיכים ברורי נפש התלויה בעין, וכן לך יוצא בזה, איזה סתירה לכאן? כי כאן מדבר בעבר הכולל. והברור מה זה תלוי כפי בחינת מחצב נשמות הדור ההוא, שהוא נברא לפי סדר הזמנים, ושם מדבר בפרטי עבר הכולל, שהוא נברא לפי הזכויות של האב והאם. פה מדבר הרב על עוד נקודה חשובה. נקודה חשובה שבאמת, בכל דור יש את המחצב שממנו זה יוצא. כמו שהסברתי, זה הולך ויורד. אבל כל מקום, כל מחצב כזה, הוא גם כן בנוי מתרייג. זאת אומרת, אם האדם הוא סוד של עין, השאלה איזה עין? זה עין של הראש, עין של הכתף, עין של היד, עין של הרגל, עין של כף הרגל. זאת אומרת, כל איבר ואיבר הוא כלול בתוכו מהתרייג מצוות, מהתרייג איברים הפרטיים. ולכן גם זה מאוד חשוב. זאת אומרת, הסוג של הנשמה, ופה לא מדבר על צלם, הסוג של הנשמה שנמשך לאדם, הוא בעצם כפי השלושה פרמטרים שהזכרנו מקודם, אבל איך שלא יהיה, זה גם תלוי במחצב הנשמות שעכשיו נחצב בשמיים, שזה לא תלוי בכלל באבא ובאמא. הם בעצם גם כן הופלו לתוך סיטואציה קיימת שהם לא בחרו בה. אף אחד לא בחר מתי לחיות ואיפה לחיות וכיוצא בזה. ובתקופות מסוימות של ההיסטוריה חוצבים ממחצב מסוים, תקופות אחרות חוצבים ממחצב אחר. אומר הרב, כדי להבין את המאמר הבא נקדים מה שכתב בהקדמה י' א', כי יש כמה חילוקים בעניין הגלגולים, כי יש נשמה שנפגם ונתקלקל בעבירה חמורה. שלב נאמר שאין גופו קם בתחיית המתים בר מינן, אז הגוף הזה הלך עליו. הנה אף על פי שנתקן במצוות המתייחסות אליו, עם כל זה צריך לבוא בגלגול גמור בגוף חדש, כי הגוף שלו הראשון לא יכול לקום בתחיית המתים, כי הוא עבר על עבירות שאין קמים בגללם בתחיית המתים. כדי להתקן מהפגם שלו ולקנות לו גוף חדש, כי גופו הראשון קלה ועבד ואינו קם בתחייה. ויש נשמות שבאו בגוף אחד ונתקנו במצוות המתייחסות להם, אבל נפגמו בעבירות, אבל אינם מאותם עבירות שאינם קמים בתחייה. לזה קורא רבנו זה שנפגמו בעבירה קלה, שכנגד בחינה ראשונה נקראת קלה. אלה אינם צריכים לבוא בגלגול גמור בגוף בפני עצמו, כי למעשה הגוף שלהם יכול לקום בתחיית המתים, לפי שכבר קנו גוף לעצמם, אלא הם באים בגלגול בשיתוף בגוף אחר עם נשמה אחרת שהתגלגלה להתקן מעבירה חמורה. זאת אומרת, עכשיו נשמה ראשונה שהיא אין לה גוף עכשיו, בגלל שהיא עברה עבירה חמורה, היא חוזרת לפה בעולם, היא תהיה הנהג של הגוף הזה. אבל לידה ישימו עכשיו טרמפיסט, הטרמפיסט הזה הוא כבר יש לו גוף שיקום איתו בתחיית המתים, הוא לא צריך גוף משלו חדש, אבל עדיין הוא צריך לתקן כמה דברים פה בעולם הזה, עבירות קלות שהוא עשה, לכן ישים אותו יחד עם הנהג הזה והוא יהיה איתו. זה דבר מדהים, זאת אומרת שאתה רואה לפעמים אדם רשע שהוא הנהג של העני הזה, של האוטו הזה, של הגוף הזה, ולך תדע מי יושב לידו, כמה אנחנו צריכים להיזהר בדברים האלה. ועד איזה הם נתקנים מעבירות קלות שבידם. זאת אומרת, יכול להיות שהאדם הזה, יש הרבה כאלה, פגשתי אנשים שהם עושים כל מיני מצוות קטנות, אבל הם נכשלים בעבירות מאוד חמורות שלא קמים עליהם בתחיית המתים.
אז מה יקרה במצב כזה? הוא עצמו מאבד את הגוף הזה. אבל הנשמה שיושבת לידו, כיוון שהוא עושה מצוות מסוימות, יכול להיות שהוא תיקן את העבירות הקלות שאותו אחד היה חסר לו, ובעצם בזה הוא נתקע, לכן גם בזה אתה לא יכול לזלזל. אתה רואה אדם שעושה מצוות קלות, ולעומת זאת גם כן עושה עבירות, אתה לא יכול לפסול אותו לגמרי. כמובן שזה לא, זה לא דבר חינוכי, וזה, יש בזה כל עניינים אחרים, אבל בגדול יש גם נקודת זכות באדם הזה, כי נשמה שיש בתוכו עכשיו נתקנת בזכות המצוות הקטנות האלה שהוא עושה, דבר עצום. ועל ידי זה נתקנים מעבירות קלות שבידם, על ידי האיסורים שיסבלו יחד עם הנשמה המקולקלת, כי אוי לרשע ואוי לשכנו. בגלגול זה נקרא גלגול הדומה לאיבור, כי מצד שבאים מת הלידה נקרא גלגול, ומצד שאין להם חלק בעבירות שעושה הנשמה המקולקלת, אתה בתיקון הזה, בגלגול הזה, רק בזכויותם לבדו, לכן נקרא בחינת איבור. זאת אומרת, זה מין משהו משולב, איבור גלגול כזה. ועם כל זה, אם זה הנשמה הפגומה לא נזהר מנחת גם בגלגול הזה וחזר להשתקע בקליפות, אז גם שאר נשמות שבאות עימה נמשך להם קצת פגם ונחשב כאילו נשתקעו עימו בקליפות, אבל עיקר הפגם הוא רק לאותו ניצוץ המקולקל שהתגלגל בניצוץ הדומה לו שבא לתקן את העבירה החמורה. אומר הרב, יש ניצוצות שבאו בגוף אחד והתקנו במצוות המתייחסות אליהם, ולא נפגמו בשום עבירה. אלו עולים במדרגה הראויה להם, ואינם צריכים לבוא עוד בגלגול. רק אם רוצים לבוא לסייע בעבודת הקדוש ברוך הוא לנשמות שהם משורשם, יש להם את האפשרות לבחור לבוא לפה לעולם הזה, והם באים אך ורק לסייע, ולא יכולים להיפגם כתוצאה מהעבירות שהם באים לסייע להם. זה מין סוג עיבור כזה, שהם רק מסייעים ומרוויחים ואינם מפסידים, ולכן גם ייכנסו בתקופות מסוימות בחיים של האדם שהוא בעילוי יחסית למצבו הקודם. ויש ניצוצות שעדיין לא תקנו את המצוות המתייחסות עליהם, זה כמובן דבר גרוע מאוד. אומר הרב, יש מי שאף שגם שבא בגלגול יתקן, עד שעבר עבירה חמורה, מאותם שאינם קמים לתחייה, ואותו אחד צריך עכשיו לקנות גוף חדש, הוא בא עמו להתקן כמה ניצוצות שכבר נתקנו, אלא שעשו איזו עבירה קלה, והנה הוא בגלגול השני לא נזהר מן החטא וחזר להשתקע עוד יותר בתוך הקליפות. זאת אומרת, אחד עכשיו עשה עבירה חמורה, בא לעולם הזה, הוא נמשך עוד פעם לאותו חטא שעשה פעם, הוא נכנס עוד יותר בתוך הקליפות, וכל הניצוצות הנמשכות ממנו ותלויות בו שבאו עמו בגלגול, כמובן שהם נפגמים גם קצת, אבל החילוק הוא כי עיקר פגם העבירה הוא באותו ניצוץ פרטי לבדו שאליו מתייחס את אותה עבירה, דיינו הנהג, כיוון שהוא הגוף העיקרי שלו, אלא שנמשך ממנו קצת פגם אל שאר הניצוצות הנמשכים ממנו, וזו, היינו, אלו הניצוצות הנמשכות ממנו שבאו עמו בגלגול, אינו גלגול ממש. כמו שהסברנו מקודם, זה מין שילוב כזה של גלגול עיבור כזה. הוא בא ליד הנהג, הוא בא בשביל מצוות קלות שחסר לו, או תיקון של עבירות קלות שחסר לו, והעבירה החמורה הזו אינה נוגעת בו. כמובן שהוא קצת נפגע כיוון שהוא יושב שם, אם אתה יושב ליד מישהו באוטו והאוטו עושה תאונה, יכול להיות שגם אתה תיפגע, אבל אנחנו נותנים את זה בצורה אחרת. אנחנו אומרים, הנהג אם עושה עבירת תנועה הוא יקבל דוח, זה שיושב לידו לא מקבל דוח. מצד שני, שניהם מגיעים למחוז חפצם, גם זה שבא איתו כטרמפ הוא מגיע למחוז חפצו. לכן בעיקרון הרב אומר, המציאות הזו של הגלגול הזה, של אותו ניצוץ שבא, הוא לא חייב להיענש על מה שעשה הנהג העיקרי פה בתוך המערכת, הנשמה העיקרית פה. אנחנו מדברים על מה? מדברים על כל ניצוי הנפש, אפילו אותם שהתקנו, שהתגמו בעבירה קלה, באים בגילוי גמור עם הניצוץ הפרטי המקולקל בעבירה חמורה, והם באים עמו מעת שנולד ואינם נפרדים כלל עד יום המיטה. לפעמים זה יכול להיות גם אפילו של אותו בן אדם, זה ניצוצות של אותו בן אדם שבאים יחד עם הניצוץ העיקרי שצריך את התיקון לפגם החמור, וגם הם נתקנים כאשר הוא לא נתקן. זאת אומרת, אם הוא חוזר על העבירה החמורה הזו.
אמנם הגלגול של הניצוצות המתוקנות שלא נתקנו לגמרי, כי נפגמו בעבירה קלה, אפילו כשבאים בגלגול גמור בגוף עם איש הזה שהתגלגל בשביל עבירה חמורה, עם כל זה זה נקרא עיבור. זאת אומרת, זה לא ממש שהוא נענש על כל דבר, כמו שאומר הרב, לפי שאינה נוטלת חלק בעבירות של זה הגוף, רק בזכויותיו בלבד, כדי שיתבהר בנפשו הצדיקים שכבר מתו, ובאות בסוד עיבור ממש בחיים ולא מיום שנולד האדם, שאינם נוטלים חלק בעבירות רק בזכויות, כמו כן הניצוצות המתוקנים שצריכים קצת תיקון, ובאים בגלגול כנל, אף שבאים מיום שנולד, עם כל זה אינם נוטלים חלק בעבירות, אלא רק בזכויות. ואומר הרב, נמצא כי הניצוץ שלא נתקן כלל על ידי קיום המצוות המתייחסות לו, או שעבר עבירה חמורה מאותם שאין לו דחייה וצריך לקנות גוף חדש, הוא המתגלגל בגוף השני בגלגול גמור ונקרא על שמו. והניצוצות שהתקנו במצוות, אלא שנפגמו בעבירה קלה, באים בעיבור הנזכר, דהיינו כמו השילוב הזה שגלגול שדומה לעיבור, כמו שאמרנו, הם לא לוקחים חלק בעבירות שעושה הגוף הזה, אלא רק בזכויות. אף על פי שהוא גם כן גלגול, כי באים עמו בשעת הלידה, אך הניצוצות של הצדיקים שלא נפגמו בעבירה כלל, אחר שהתקנו במצוות, זה כבר משהו אחר. אלה, אין להם מה לבוא בגלגול, זולתי עדי עיבור בחיים, וגם זה איננו אלא אם יזכה האיש הזה לקבל סיוע על ידי עיבור. זאת אומרת, הרב פה מבדיל, אומר, למה יש מצב שיש עיבור ממש, ויש מצב שזה עיבור, גלגול כמו עיבור? זה תלוי בנשמה. נשמה שהיא עשתה קצת עבירות, אבל קלות, היא צריכה לבוא בגלגול, אבל הגלגול הזה הוא כמו עיבור, שהיא תזכה רק במצוות, אחרת לדבר אין סוף. היא יכולה להתקלקל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואז לא יתוקנו, אף נשמה לא תתוקן. לומר, אלה שכבר תקנו פה בעולם הזה, ממש נשאר להם רק את העניינים הקטנים, הליטושים הקטנים, אלה באים רק בעיבור, הם כבר לא קשורים לענייני הגלגול, הם באים לעזור לאחרים, הם באים עוד להתמרק בעצמם, וכמובן הם ייכנסו רק בתקופות חיים שבו האדם נמצא בעילוי רוחני כזה שהסיכוי הוא לא גדול שהוא יחטא. אומר הרב, העולה מזה הוא כי כאשר הנפש מתגגלת בעולם הזה ובאים עם הניצוצות שהתקנו רק שעברו איזה עבירה קלה, אין עיקר גלגולה של הנפש אלא באותו חלק הפרטי הפגום בעבירה חמורה, ואין לו בגוף הראשון חלק. לכן הוא המתייחס אל הגוף ההוא ושאר חלקי הנפש שהם הניצוצות המתוקנים, הוא בא לתקן רק עבירה קלה שכבר באו בגופות אחרים ונתקנו שם. זאת אומרת, יש לנו עכשיו נפש שגלגלת בעולם הזה, ובאים עם הניצוצות שהתקנו רק שעברו איזה עבירה קלה. זאת אומרת, הם יושבים לידה, אין עיקר גלגולה של הנפש אלא באותו החלק הפרטי הפגום בעבירה חמורה, ואין לו בגוף הראשון חלק. זאת אומרת, היא לא יכולה לקבל עכשיו את הגוף הראשון שלה כי היא כבר עברה עבירה חמורה. לכן הוא המתייחס אל הגוף ההוא ושאר חלקי הנפש שהם הניצוצות המתוקנים, הוא באו לתקן רק עבירה קלה שכבר באו בגופות אחרים ונתקנו שם, הנה הם אינם באות שם אלא בחינת עיבור בגוף החדש. זאת אומרת, הם אין להם פעם מה לבוא בגלגול, אפילו לא גלגול כמו עיבור, כי סך הכל נשאר להם רק התיקונים הקטנים. ולכן כאשר החלק הפגום בעבירה חמורה מתייחס אל הגוף, הוא יעשה איזה מצווה בעולם הזה. תראה, רשע שהוא נכנס ועשה את הדברים הכי חמורים שבעולם, קבל פתאום איזה רוח קדושה. ולפעמים אנשים כאלה עושים איזה שינוי, ולא רק שהוא עושה שינוי ונהיה איזה אדם רגיל מן היישוב, שומר תורה ומצוות, הוא נהיה גדול תורה לפעמים. תראו את רש לקיש, תראו אנשים שהיו, גם בדור שלנו יש, אנשים כמו הרב אורי זוהר וכיוצא בזה. לא שאני חושב שהוא מהדברים האלה, אני לא יכול לדעת, אני לא מבין כל כך בלראות אנשים ולהגיד איזה נשמות הם, אבל זה דוגמה נפלאה לראות איך שאדם שהיה נמצא בצד השני, שפתאום מתעורר, הוא לא נהיה אדם רגיל. הוא נהיה אדם מיוחד, אדם שמנהיג, אדם שפועל גדולות ונצורות למען עם ישראל. ומה קרה פה? מה קרה פה בעצם? מה שקרה פה בעצם זה שברגע שהוא התעורר, כל החלקים של הנשמה שלו, שכבר היו מתוקנים, רק מה? אין להם גוף, כיוון שבגוף הקודם, הוא עשה עבירה חמורה שלא מזכה אותו לקום בתחילת המתים. הם כולם באים אליו בבת אחת.
הם מצפים לשעת כושר שהאדם הזה יתעורר, ואז הם נכנסים בו. כשנכנסים בו הוא מקבל פתאום איזשהו מין אש להבה, נהיה מואר, נהיה נדבק בתורה, נדבק בשם יתברך, עושה דברים, פתאום פעולות שאדם רגיל לא יכול לעשות. וזה הרב מסביר, זה הסיבה שהאדם עושה את הדבר הזה. כי עכשיו כל החלקים האלה שמתייחסים אליו, הם באים ומתעברים בו, והיא גם תיטול חלקה במצווה, כי גם היא מסייעת אותו בעשותות המצווה הזו. לפעמים הוא לא מסתפק במצווה הזו, כי מצווה גוררת מצווה, ואז הוא נכנס לעוד ועוד ועוד עניינים. כל זה הדרך הנזכר לסוד בסוד העיבור של ילד צדיק אחד, מה שאינו כן כשיכתה זה החלק הפרטי, כי אז אין לשאר הנפש חלק בעונשו, יען כי היא רק מסייעתו להטיב ולא להרע. זאת אומרת, יש פה עוד חילוק מסוים בתוך הדבר הזה. המהלך אחד זה שנשמה אחת מקבלת סיוע מנשמה אחרת, המהלך השני זה שהנשמה הזו מקבלת סיוע מחלקי ניצוצותיה שכבר נתקנו, ובאים אליה רק כדי לעזור לה ולהרים אותה, וכדי שבתחת המתים יהיה לה חלק הזה כן גוף. נמצא כי בעת שנולד האדם בגלגול, כל הנפש בכללות חלקיה מתגלגלים שם, היינו חלקי הנפש, בין הפגומים בעבירה קלה ובין הפגומים בעבירה חמורה, אבל העיקר הגלגול איננו אלא לאותו החלק הפרטי המתייחס אל הגוף ההוא החדש, הבא לתקן מה שפגם בגוף הקודם בעבירה חמורה. כל היתר זה רק טרמפיסטים, ובו תלוי השכר והעונש, אבל שארית חלקי הנפש נותנים חלק בשכר, אבל אינם נותנים חלק בעונש. מנה כיוון שהנפש הזו בכללותה סוברת האיסורים ועונשים שבאים אל הגוף הזה בחייו, חוץ ממה שהיא סבלה בגלגולים קודמים של שאר ניצוצותיה, וגם סובלת צער המיטה הזאת וצער של אחר המיטה, לכן מתכפרים עוונותיה הראשונים. אנחנו נעצור פה בדבר השם. למדנו היום דברים מדהימים, גם בסוד הגלגול, גם בסוד העיבור, וגם גלגול שהוא כאין עיבור. למדנו איך הנפש לפעמים נעזרת בנפשות או רוחות או נשמות של צדיקים אחרים, ואפילו בצדיקים החיים בעולם, ולפעמים היא משתמשת להתעלות גם בניצוצות שלה שכבר נתקנו מגלגולים קודמים. שיהיה לכם המשך צפייה.